באוויר? אוקיי, אז זלן לכם, כמו שאמרתי, כמו שהבטחתי שאני אחזור, אז אני עומדת בהבטחה, חזרתי, ולידי יש את גיל שראיתם קודם, ואת אורלי שראיתם קודם, ועוד מעט אבישג תחליף את גיל ותראו גם את אבישג, ועכשיו אני עם הכובע השני שלי, כמנחה... נחליף לך אותו. תודה, מעולה, כן, קודם היה אחר. ועכשיו אני עם הכובע של אפרת בנור, שמנחה סדנאות של מיניות, רק לנשים כרגע. יש לי אחת לגברים, רק לגברים, היא תהיה יותר מאוחר, ואחר כך נעשה גם ביחד. אבל כרגע רק עם נשים. ואני רוצה, דבר ראשון, להפנות שאלה זה עובד? או שתצמדי לכאן. אני מניחה שכן. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל ולשאול שאלה את גיל. מה לדעתך הבעיה הכי שכיחה שקשורה למיניות, שקשורה לסקס? של נשים? נשים, גברים, זוגות, נשואים, לא נשואים. מה הבעיה הכי גדולה? אני אנחש שזה חוסר פתיחות, חוסר כנות אולי. הלכה עמוק מאוד על ההתחלה. אני בחורה עמוקה כזאת. אוקיי. היא אומרת חוסר פתיחות או חוסר כנות. כן. אז אני מפנה את אותה שאלה לאורלי. אני אומרת שגרה. שגרה. זה תשובה של בחורה נשואה, וזה תשובה של בחורה שלו. רגע, את פנויה? אני פנויה. אז אנחנו יכולים לשדך לך? את יכולה לשדך. מעולה, רבותיי. שימו לב, יש כאן פצצה מהלכת, אני לא מבינה איך היא לא משודכת. קדימה. אוקיי. טוב, אז יש לנו כמה דברים. בואו נתחיל עם שלושת הדברים האלה, ששניהם באמת משמעותיים. אחד, חוסר כנות וחוסר פתיחות, שאני יכולה להגיד לכם מהניסיון שלי, שזה פשוט יעשה את חיי המין קצת למשעממים, אם אנחנו עם חוסר כנות ופתיחות, שזה גם אומר שאין אמון. מתי אנחנו לא פתוחים? כשאין אמון ואין תחושת ביטחון, ואז באמת קשה להמריא, לא משנה איפה אנחנו נמצאים. ואחד הדברים היותר שכיחים, אגב, לאו דווקא לנשואים, אלא לכל מערכת יחסים שהיא ארוכה, היא לא חייבת להיות 20 שנה או 10 שנים, גם אחרי 5 שנים ואפילו אחרי 2 פתאום מגיעה איזו שגרה, וזוגות מוצאים את עצמם, עושים סקס פעם בשבוע או שבועיים, ומתרגלים לזה. אז משפט שאני אתחיל איתו עכשיו, אני אסיים איתו אחר כך, ואני אזכיר אותו גם ב1 בלילה, תרשמו על המקרר, במראה באמבטיה, על השמשה של החלון בדלת, ככה. המרעיבו שבע, המשביעו רעב. ואני אעשה תרגום למי שקצת קשה לו עם השפה הארכאית הזו. אם אני רגילה לא לעשות סקס, אני מרעיבה את הגוף, ולא נותנת לו לחוות את האורגזמות המדהימות שהוא יודע ורוצה לחוות, אז הוא הופך להיות שבע, כי הוא התרגל לא לקבל את זה. אוקיי? ואז אנחנו יכולים באמת למצוא את עצמנו שנים, לא עושים סקס, לא מעוננים, לא חושבים על זה, חושבים, עובדים על עצמנו, חבל על הזמן, שאנחנו יכולים בלי סקס, זה לא חסר לנו, ואנחנו מאמינים אמונה מאוד חזקה. והמשביעו רעב זה שככל שאנחנו נעשה יותר סקס, ונאמן את הגוף, נאמן את האזור התחתון של הגוף, את האזור הגניטלי, קוראים לו, את האזור של עברי המין, לחוות אורגזמה ופינוקים ותשומת לב, האזור הזה ידרוש יותר תשומת לב. אנחנו נהיה אנשים הרבה יותר שמחים אם נחווה יותר אורגזמות. יהיה שלום אם יהיה יותר סקס. באמת, תחשבו. אנשים, יש פה סטיקרים. אגב, איריס יוטבט הייתה צריכה להיות כאן איתי, אבל היא בלונדון, אז זה גם משפט שמגיע מאיריס. איריס, תודה לך מתוקה. פעם זה היה חיבוק אחד ליום מביא את השלום, ואז מותר להגיד כאילו מילים שלא אומרים? לא, יעשה לך ביפ. אוקיי, אז בואי נגיד 3-4, תגידי ביפ ואני אגיד את המילה. 3-4 וזיון אחד ליום יביא את השלום. אוקיי, אז חברים, להתעורר. אם אתם רוצים לפנק את הגוף ושהגוף יפנק אתכם בחזרה, אז תתחילו להתייחס אליו, אוקיי? אני הייתי בהרצאה של ניסים ממון השבוע על תנטרה, והוא דיבר על הצורך של הגוף
בהחלפת החומרים בין גבר לאישה. לגמרי. שזה משהו מרפא, זאת אומרת, החומרים שיש לאישה, המיצים שיש לאישה בווגינה שמופרשים במהלך הסקס, והזרע של הגבר שמופרש לתוך האישה, זה חומרים שמרפאים אחד את השני, מרפאים פיזית, בעיות פיזיות בגוף. לא, אם תחשבו מבחינה אנטומית, אנחנו בנויים ככה, אוקיי? יש לזה מילים בעברית. שגם זה שסם. הוא אמר אחרי הסקס, נו. אל תצא מיד. לא, ודאי. תישאר בפנים, כאילו תן לחומרים קצת לעבוד ולהיספג. אם אתם יוצאים מיד, נכנס המון אוויר, ואז זה נשמע כאילו אנחנו עושות פלוץ משם, מהווגינה, מהפות, וזה ממש תחושה לא נעימה. אז לאט, כמו שנכנסים לאט בהקשבה, גם יוצאים לאט. מכירות את זה? שזה נורא מביך פתאום, שיוצא מין רעש, יוצא אוויר, כי יוצאים מהר. אז להיות ידידותיים ונחמדים, או לצחוק על זה ביחד. למה זה מביך? אוקיי? כי יש כאלה שנורא מובכים. כי זה לא של פלוץ. לא, אבל את אמרת בעצמך, יש חוסר פתיחות. כשיש פתיחות ויש אמון זה לא מביך. אבל כמה אנשים מאיתנו, או מכם, או כמה אנשים אתם מכירים שהם ממש פתוחים, שהם ממש יודעים לבקש בדיוק את מה שהם רוצים, אבל אחד לאחד. או לתת למישהו אחר בדיוק את מה שהוא רוצה בלהרגיש נוח. אני חושבת שזה מתחיל, שאיזשהו עיוות מתחיל כבר עם בני הנוער. ועם המושגים שלהם על מה זה מיניות ומה זה סקס. את זוכרת שהיית נוער? יש לי 2 בני נוער בבית. לא, אבל אני זוכרת כשהייתי נוער, אז היה לנו את השיחות בחדר של האחות בבית הספר, ואז בנים היו מציצים מהחלון בחוץ, כי זה היה בנות לחוד ובנים לחוד. ואני זוכרת את היום שהיא הראתה לנו מה זה טמפון, והיא פתחה ופתאום החוט הזה נפל וכולם היו, את זה אני אכניס בפנים? אוקיי, אבל רגע, התחלתי עם זה שזה מתחיל בנוער, זה מתחיל בנוער, כי היום, כמו שאני רואה את זה, בני הנוער כל כך חשופים לכל הנושא הזה של סקס, ואני לא בטוחה שהם חשופים לדבר הנכון, הם חשופים לאיזושהי מציאות וירטואלית, שהסדרות האלה של בני נוער מציאות פוטושופית גם. כן, פוטושופית ואנורקטית וכל מיני מושגים שאני לא בטוחה שהם המושגים שהם באמת יכולים לעזור להם לפתח קשר אחרי זה בחיים שלהם. אולי הם משיגים את הסקס. לגמרי, הם מוכרים פנטזיה. אבל הם לא משיגים את משהו שהוא המעבר לסקס. בעצם הסקס זה משהו שנועד לחבר בין בני אדם, לקרב בין בני אדם, כי אין דבר יותר אינטימי מזה. סקס זה אחד החיבורים היותר רוחניים שיכולים להיות בין בני זוג. ושווה לבדוק אם אף פעם לא הייתם במקום הזה, והייתם רק במקום המאוד יצרי של סקס, אז תדעו שהסקס יודע להציע לנו מנעד מאוד רחב של חוויות ותחושות. ממש... כן, אבל אז יש לי שאלה. חרמן בן 17 או 18, שכל מה שמעניין אותו זה להחליף את המיצים. החלפת מיצים. אוקיי, את רצית להגיד משהו. כן, השאלה שלי היא, האם עם כל בן אדם אפשר להגיע לקשר רוחני באמת בסקס? זאת אומרת, זה לא חייב להיות חלק מהאישיות המובנית של שני האנשים? אוקיי, אני רוצה, יש לי איזו תשובה אחת שהיא מאוד קשורה לפיזיולוגיה. יש לנו 3 גדלים, גם לגברים, גם לנשים. small, medium, large. בדיוק, small, medium, large, בדיוק זה. אז בעברית קוראים לווגינה, קוראים לה פוט. ולאיבר המין הזכרי קוראים פין, אז נשתמש בזה כרגע. 1 בלילה כבר לא נשתמש בשמות האלה, כי לא משתמשים בהם. אז פוט אנחנו גם קוראים לה מערה. יש 3 גדלים, יש מערה מאוד קטנה, יש מערה בינונית ויש מערה גדולה. ואותו דבר לגבי הפין, יש קטן, בינוני וגדול. 2 צירופים יכולים להיות מאוד מתסכלים. אם יש לונגי גדול, אם יש פין מאוד גדול ומערה קטנה, זה בעיקר יוליד תסכול. זה יכולה להיות סיבה ללמה זוגות לא נשארים ביחד. כי פשוט פיזית אי אפשר, זה נורא כואב. אז עם כל הצער והיגון, אם הוא מצליח לעשות הקטנה סבבה, אם לא, אין מה לעשות. והפוך, מערה מאוד גדולה ופין קטן, לא מערה מאוד גדולה, מערה גדולה ולונגי קטן.
ואז אנחנו לא מרגישים את החיכוך. גם האישה לא מרגישה את החיכוך וגם הגבר, וזה מאוד פוגם בהנאה. אז נכון שבהרבה חנויות לאביזרי מין מוצאים כל מיני קונדומים מרחיבים, אוקיי? מצד אחד הם מרחיבים, ואז האישה יכולה להתענג מפין, מסוג של ויברטור, אבל שמחובר לערוב שלה, והדבר הזה גם יודע לרטוט אצלו, אז הוא גם מרוויח. אז זה פתרון אחד שיש. יש עוד פתרון שלי באופן אישי קשה לחשוב על זה. הגעת, בואי אהובה, בואי, הנה אבישג הגיע. בואי, וואו, גילי, תודה, גיל, תודה רבה. תודה לכם על האירוע. כבר אני מרגישה יותר תופסת לתחילת. תודה רבה, שחר נעים. בואי, מתוקה, זה עובד? זה עובד. אוקיי. שלום לך. שלום. אנחנו את בלייב, את בשידור חי. יכולה לתת לי נשיקה בלייב. אוקיי, אז זו אבישג כספי. אנחנו נראה אותה, תהיה איתנו גם ב1 בלילה, אל תדאגו, אז אנחנו בסדר. על מה אנחנו מדברים? על גדלים שונים. על גדלים שונים של נערה. אוקיי, דיברנו על מה יכול לפגום בזה, מה יכול אולי להפריע בלהגיע לחוויה רוחנית בסקס. האם עם כל זוג יכול להגיע לחוויה רוחנית, או שרק באמת שיש שני בני זוג שהם אנשים רוחניים ופתוחים גם למימד הזה? אני חושבת שכל זוג שיש ביניהם תקשורת טובה, שמלבנים את הכעסים ואת התסכולים ביניהם, יכולים להגיע לרמה כזו. כי החסמים האנרגטיים הם רגשיים. טוב, אני מקווה, זה היה ממש תשובה לגיל. כן, זה היה תשובה לגיל, וגם לצופים, אבל באמת לראות קודם כל כמה אני ווילינג, כמה נכונות יש לי, או כמה פתיחות, או כמה אמון, שהזכרנו קודם שזה אחד המרכיבים המאוד חשובים. מסכימה? בטח, שאמון זה משהו חשוב. בתקשורת זה הדבר הכי סקסי בעיניי. דיברנו קודם, לפני שנכנסנו לכאן, אם יש מותר או אסור, או על מה מדברים תוך כדי התניית אהבים, או אוקיי? אם מותר לדבר על זה שאני... למה לא מכל המילים המכובסות? כן, זה אהבים, זה טוב, אמרת שיש רגע, קודם כל, סקס כמו אוכל, לגמרי, ג'וסי. לפעמים מנה פלאפל או שווארמה, סוגרים עניין. הקוויקיז המבורכים ומלאי התשוקה מופלאים ונפלאים. אבל שיהיה גם הגורמה, אפשר לחיות את הפלאפל ושווארמה, נכון? אפשר, אבל לא חיים טוב עם זה. אפילו יאיר גולן אמר שנמאס לו מהסקסילה כל היום. האמת, הוא צודק, אני איתו. אין לי טלוויזיה, אז אני לא יודעת, אבל לא... גם אני לי טלוויזיה, כבר עוד מעט 4 שנים. 14 שנה? איך תגידי לי, איך את מסתכלת? אוקיי, רגע, את מסתכלת, כשיש לך משהו, את רואה את המצלמה? כן. כשיש משהו שאת רוצה להגיד לצופים, את מסתכלת פשוט ישר למצלמה. למצלמה. לשם, ממול המצלמה. המצלמה. זה מאוד מקנבר פה. בסדר, אבל אם את עונה לי ולאורלי, אז תסתכלי עלינו, כמו שאנחנו מסתכלות עלייך. טוב. ככה זה. אני אלמד. בסדר. אז אנחנו רוצים להתחיל עכשיו את הנושא הזה, שהוא כמובן הנושא הכי ג'וסי שיש, כי בדרך כלל לא מדברים עליו סביב שולחן ארוחת ערב, למרות שהסקרנות, הרצון לשמוע איך זה אצל אחרים, זה אחד הנושאים הכי מרתקים ומעוררים, ורק שומעים שיש דבר כזה, אז פתאום האוזניים שלנו נעשות בגודל של פיל, כי באמת צריך לדבר על זה יותר. אנחנו רוצים לגעת, אמרנו שניגע, ויש כאן כמה נקודות. בואי תגידי על מה בא לך, אוקיי? אני פה לשירותך. אני יודעת, לשירותנו כולנו, כי אנחנו הולכות להיות ביחד עד מאוד מאוחר, עם כל מיני... לא, אני עוד מעט פורשת, אני רק מיליתי מקום. כן, היא הייתה פה עד שאת תבואי. תודה רבה. תודה רבה. מה עושים? טיפים קטנים. אולי אני צריך עוד להעיר את הבעל שלי, אני יודעת. אחרי השיחה הזאת. בטח ישמח מאוד. בטוח. אז אם קודם גם נגענו בזה ששעמום יכול להגיע לכל מיני זוגות בלי קשר לפזם שהם ביחד, אוקיי, זה יכול להגיע, רוטינה יכולה להגיע גם כבר אחרי שנה, לא רק אחרי 5, 10 ו-20,
אז אנחנו רוצים לתת אולי קצת טיפים לאיך לעורר את התשוקה, איך לא לתת לזה להיכנס ולהיות שגרתי, כי כולם נרדמים בשמירה במקום הזה. קודם כל השאלה האם בכלל אפשר להחזיר את אותו ריגוש, אני מדברת כך אישה נשואה 22 שנה לאותו גבר, האם אפשר בכלל להחזיר את אותו ריגוש של ההתחלה, של התשוקה הראשונית הזאת שאת רואה אותו ובא לך לטרוף אותו ואת 20 פעם ביום חושבת על זה, וזה בכלל אפשרי הדבר הזה או שצריך להחליט בן זוג בשביל זה? טוב, את שואלת בן אדם הלא נכון, אבל לא חושב כרגע. לכל גיל יש את הקסם שלו, ולכל, גם במקום המיני יש איזושהי בשלות ובגרות מסוימת, כן? למרות שאנחנו לא רואים את זה בחברה שלנו כרגע. כל פרסומת שנייה יש לה היצע מיני כזה או אחר. זה כבר ממש מביך. כן. אבל אני... לך בקבוק ספרינג עם ציצים. כאילו מה הקשר? כן, לא, טוב, זה ישן. סקס מוכר. בדיוק. אבל כמו שאנחנו משדרגים מכוניות וטלפונים ניידים, כי יש להם פונקציות חדשות ומלהיבות, אז גם במקום המיני ניתן ללמוד. עכשיו אני חוזרת מביתי, והיה לי מפגש זוגי עם זוג, ובאמת הם למדו דברים שהם אמרו שהם חושבים שהם היו צריכים לדעת את זה לפני הרבה שנים. מה פתאום? אין יחסי מין במפגשים. אין במפגשים. תדעתי לי משהו את הכל נצטים מפגש זוגי. אז רגע, בואי תציגי את עצמך. תראי לאן הראש שלך הולך, תראי, אני מדברת בשיא התמימות, חזרתי לעבודה, אני גם נעלמת פנטזיה. והיא כמו בפנטזיה שאני עשיתי סקס עם זוג, ראית? גדול. נראה לי שכדאי לך להעיר את בעלך הערב. להיפתח לשינוי זה אפשרי עם אורלי ברקימה, גם יש פוטנציאל. לפתוח את המערה, אוקיי. אז רגע, אני אשמח אתם קוראים לזה מערה? כן. יפה. מערת החשק. נשמע טוב. נכון, מיכל דון, זה היה לה מערת החשק. נכון, נשמע טוב. אז בואי תציגי את עצמך ועכשיו תסתכלי למצלמה. טוב, אני אסתכל, אני קצת מסתנוורת. שמי אבישג חיה כספי, ואני עוסקת בטנטרה כבר 12 שנים. אני מאוד אוהבת את מה שאני עושה. ואני פה לענות על שאלות. עונים על שאלות של אנשים או לא? לא, אלא אם כן ישלחו לנו בפייסבוק שלי או של הרדיו. טוב, בכל אופן, אני פה, אני מאוד מתרגשת להיות פה. חייבת להודות. תראי, יש כאן נושאים. אני רק אומרת לכם באיזה נושאים אנחנו הולכים לגעת. שימום ודרכים לעורר את התשוקה, פנטזיות, עוננות. אם יש שעות מומלצות, מה קורה עם סקס בחושך, S&D ו-S&M. זה לא יכול לעזור לך הרבה. דיבור, אוקיי, הדיבור, כן מדברים, לא מדברים בסקס. מה מאוד חשוב בסקס, אוקיי, והרשימה רק הולכת וגדלה. אוקיי. אוקיי? מאוד מרגש, אפשר כוס מים? תראי, ביקשת כל כך יפה, אז נראה לי שעוד רגע תגיע אלייך כוס מים. כן, רק צריך לבקש. אז אני רציתי להגיד לאורלי, אחרי התשובה שלה, אם אחרי 22 שנה עם אותו בן זוג, אם עדיין אפשר, אז לתפיסתי, אם היה ניצוץ מתישהו בתחילת הדרך, אפשר לעורר אותו. אם היה שם ניצוץ, זה כמו שאנחנו... אם היה שם ניצוץ, אם הייתה תשוקה, אפשר. יש כל מיני תרגילים, אני בטוחה שאבישג אולי תיתן. פונקציות חדשות כן, כן, לאפליקציות, להוריד, יש. נכנסים למעבדה? יש מעבדה? אני צריכה את המיקרופון שלך? אבישג צריכה את המיקרופון, נכון? את מוכרחה כי לנו יש כזה. האמת יש לכם כזה. כן, בגלל זה. עוד מעט תהיה לך. טוב. מה הייתה השאלה? מה הייתה השאלה? לא, דיברנו על תהיו בריאות. אם אפשר לעורר את זה בשעת תתני תרגילים אחר כך. איך אפשר לעורר את הזוגיות? איך אפשר לעורר את התשוקה? את אמרת שיש אפליקציות חדשות. קודם כל אני לא חושבת שזה אפשרי לכל הזוגות. הזוגות שהם הגיעו לדד אנד הם רק פוחדים, כל מיני סיבות כאלה. מה קורה דד אנד?
שהגיעו לזה שאין ביניהם תשוקה, הם נשארים ביחד כי הם חברים טובים, כי הם ידידים, כי יש להם אחריות משפחתית והורית וכו' וכו' וכו', וכל אחד נמצא במקום אחר במקום המיני. אז יש כאלה שגם בוחרים לחיות ככה. אבל אלה שרוצים באמת לעורר את הניצות. זה מה שהייתה אומרת, כוסות רוח למת. אבל אלה שמעוניינים באמת להציג את והאיכות שלי כבר השתלטה עליי לגמרי. אז אלה שבאמת טנטרים מאוד מאוד יפים. וצריכה להיות גם מחויבות לקשר, ושוב אני אומרת, הדבר בעיניי הכי סקסי זה תקשורת. אחרי זה אפשר לבוא וללמוד את כל הדברים האלה, אחרת זה רק טכני. אם הלב לא פתוח, אי אפשר לנסוק ולהגיע לגבהים האלה שהטנטרה מדברת עליהם. ותגידי, יש לי עוד שאלה, אם יש בן זוג אחד נניח, שיותר מעוניין, הוא יכול לעשות את זה אם הבן זוג השני לא משתף פעולה? הוא יכול ללמוד ולעשות את העבודה מהצד שלו ואז לעורר את זה בבן הזוג שלו? זה לפעמים גם קורה בדיוק ככה, ולפעמים גם נשים שהבעלים לא יגיעו ואז הן מלמדות. אני טוענת שאישה יכולה לעשות את העבודה עם עצמה, לעבור תהליך עם עצמה וללמוד כלים ולשדרג את הזוגיות שלה בלי שהבעל יהיה שם. שזה קצת כאילו נשמע לי כמאמנת אבל אם תלוי בעוד בן אדם. אם עצמך קשור במיניות ואת פתאום יותר מודעת לעצמך, או את פתאום שמה איזה דברים קטנים ולאט לאט הוא כאן שם לב שמשהו במרחב השתנה, או משהו בנגיעות שלך, פתאום את נוגעת בו אחרת. אוקיי, כל מיני. פתאום את יותר פתוחה. ואת יותר פתוחה, כי את עושה עבודה, אז ודאי, זה מין טנגו כזה, זה ביחד, ודאי שכן. ודאי שכן. אוקיי, אז איך עושים את זה? מתחילים, הולכים לאבישג. באים למפגש טנטרי, אני רצינית. למה דווקא דרך טנטרה ולא דברים אחרים? זאת אומרת, מה מיוחד או מה... אז יופי, שאלה ממש ממש טובה. נגיד שמישהו מדבר עם רופא משפחה שלו, נגיד שהם מדברים עם סקסולוג. עד כמה שידעו לי, גם סקסולוגים מוגבלים מבחינת התהליכים החווייתיים שהם יכולים לעשות עם האנשים. והשוני הוא זה שבמפגש טנטרי יש משתי, לומדים במקום, אני כמו מדריך כושר, כמו מדריך כושר מנחה, מראה בדיוק איך לעשות, מה לעשות, ממש ככה. ונותנת שיעורי בית. ונותנת שיעורי בית כמובן. אני יכולה להגיד, כאילו באופן אישי, אני לא קשורה לטנטרה, זה אותם תכנים, כי אני עובדת הרבה עם מיניות, עם נושא של מיניות עם נשים, אז מקבלים שיעורי בית, לבדוק את הגוף, לחוות את הגוף, הרבה מה הדבר שאת הכי פוגשת בעבודה שלך עם נשים? זה מגוון. קודם כל, אם את יכולה להציג משהו. בעיקר, אחד הדברים הבולטים זה בושה, שהן לא מעיזות לעשות או לא מעיזות לבקש, שזה תקשורת. שהרבה פעמים זה נופל, כאן קודם כתבנו על אמון ופתיחות. או לא להעיז, מלא נשים נורא רוצות להרשות לעצמן להיות זונות במיטה, להשתרלל, אבל הן מרגישות לא נוח בערך הבן זוג 24 והמבוגרת 72. וואו. כן, לא יודעת. כן, אני חושבת כשילדות קטנות, הפרעות המעוננות, והאימא או אבא, אמרה פויה, נתנה פליקה, זה גם, הרי רוב האמונות המקבילות נמצאות לנו, ובטח גם בתחום הזה, מגיל 0 עד 6, ובגיל 4, כשהמיניות מתחילה להתפתח, והילדה מתחככת כנגד ספה או כנגד איזה צעצוע. וזה לא מאותם תכנים שלנו כמבוגרים, אבל וחוטפת איזה סליק בטוסיק או איזה אמירה שמקפיאה אותה במקום ומביישת אותה. משם צומח כל הכבוד. אני בסדנה האחרונה שמעתי שהאמא הייתה אומרת לילדה, תשימי את הידיים מעל השמיכה. ככה, תשימי את הידיים מעל השמיכה, שאני אראה איפה הידיים, שלא תשימי הידיים שום דבר אחר. צריך להיסגר, יש לנו איזה 2 דקות, אז אני אלך? לא, את יכולה להישאר, אנחנו עוד 2 דקות מחליפות עם מאיה, לא עם מיכל, עם מאיה, ואנחנו נחזור לכאן אחורי זה. אני לא. אבל... לא, את לא הולכת לישון, לא להעיר את הבן זוג שלך. בדיוק, אני צריכים להוריד את ה... מה את פוגשת באמת בעיקר, חוץ מבושה או כל מיני
פחד או היעדר העזה לממש פנטזיות? לפעמים חוסר חיבור, לפעמים חוסר חיבור בין מיניות לבין רגש, ולעתים כאבים בחדירה, ממש דברים כאלו. והרבה מהאנשים שאני הכרתי בכלל לא הסתכלו לעצמן במראה או הביטו, או דיברו אל המקום, או התחברו, להתחבר ולהתחבר, זה אותן אותיות. היכרות כזו שאין לנו, בנים תמיד בקשר עם הפין שלהם מגיל מאוד צעיר שהם עושים פיפי, אז כל מיני דברים כאלה שהם ממש עוזרים להתחבר אל הגוף. וגם יש כאלה שהם מאוד מאוד חופשיות במין, אבל קשה להן ליצור קשר אינטימי. אז זה לעשות את החיבור בין מין לבין רגש. אוקיי. שזה גם, וכשאת יכולה להגיד מה ההבדלים בין גברים לנשים, מה מפריע לנשים, מה מפריע לגברים? באיזה בזוגות, בכל מה שקשור לסקס, למיניות, או גם לתפקוד מיני, או גם להנאה מינית, או גם whatever, על מה גברים מתלוננים ועל מה נשים. גברים מתלוננים, אני פוגשת גברים שגם מעוניינים לשפר את זה, על פליטה מוקדמת, ונשים מתלונות על זה שהן לא אורגזמיות. יש שכיחות של גיל? כן, נשים לא אורגזמיות, זה מאוד שכיח. כן, לא מגיעות לאורגזמה נרתיקית, הרי יש איזשהו נתון סטטיסטי ידוע, שאישה זקוקה ל10 דקות בחדירה, כדי להגיע לאורגזמה נרתיקית. זאת אומרת שגבר חייב ללמוד לעכב לפחות 10 דקות. כן, למרות שתקשיבו, זה לא הרבה פעמים, אבל הרבה פעמים זה קורה להרבה נשים גם הרבה קודם. אז לא לחשוב שזה לגמרי, אבל לקחת את זה בחשבון שאם אפשר להאריך את הזמן שאתם עושים אהבה ביחד, אז לחשוב על זה, למה לא? אוקיי? אני רוצה לומר עוד דבר לגבי פליטה מוקדמת. זה לא רק טכני, דברים טכניים פותרים בצורה טכנית. לא מעט פעמים פליטה מוקדמת קורית במצב נפשי רגשי של פחד מאינטימיות. אני פוחד להיות שם, אז אני אומר, ואני לא צריך להביא את הנוכחות שלי. זה מאוד יפה באנגלית, to be present is a present. נכון, לגמרי. כן, אז יש לזה גם סיבות אחרות, לא רק פיזיות, אבל ניתן לפתירה. אוקיי, אז אני מסיימת את החלק הזה היה לי עכשיו איזה משהו על מה דיברנו. אנחנו מדברים על סקס. אוקיי, היה לי איזה משפט מחץ לסגור את זה. אבל אוקיי, אנחנו נמשיך לדבר אצלנו. הנושא הזה הוא כמובן, כמו שאנחנו יודעים, מה יותר מעניינים שיש. אז אנחנו מפנים פה, אני אחזור לכם עם הכובע השלישי בחצות, כשאני אארח פה מוזיקאים מדהימים. את לא קוסמים היום, מחליפה כובעים, לילה טוב. לילה טוב, ביי. תורידי את